אהלן חברי דראמרס פור דראמרס היקרים, אלון ונגר, מנהל הקבוצה שלכם, נמצא פה. איתי דורון רפאלי הענק והגבר. דורון, מה העניינים אחי? אחלה, מגניב. קצת יש לי את הזכות לדבר איתו על הפסטיבל מתופפים שהולך להיות בסבליים ב-20 לשביעי. אז רציתי לשאול דורון שאלה ראשונה, איך הגבת ששמעת שהולך להיות ערב כזה? קודם כל מרגש, סוף סוף מביאים את מה שקורה בחול באופן שגרתי, בעיקר באמריקה. כאן לארץ, כל הכבוד לכם. כל הכבוד לכם. לא, באמת, תשמע, זה כמו שצריך, יש כאן הרבה מתופפים, כמו שפתאום אתה מבין דרך הפורום הזה שוואו, כמה אנשים שאוהבים תופים, שחיים תופים, שמתפרנסים מנגינה, שיש אנשים שזה התחביב שלהם, אבל הם מאוד מאוד רציניים. וזה מרגש, זה מקסים, וזה טוב, וזה נחוץ, ואני ממש נכנס לכושר, אני מתחיל להתאמן, וככה חוזר לעניינים, תפסת אותי פה במקרה הזה של הקלטות. אוקיי. ואני אכין לכם משהו מאוד מאוד מיוחד, אני נגן גם קטעים מהאלבום שלי, ב-1, הורדתי פה כמה טרקים, את כל הטרקים של התופים, ואני הולך לנגן יחד עם הטריו שלי, אבל בעצם שלא יהיה שם פיזית. וגם כל מיני קטעים משנים מלהקתי, אטרף, שירים שהם ככה קלאסיקות, בעיקר בתחום הלטין והאפרוביט וכו' וכו'. וואלה. מגניב. כיף. נשמע טוב. יש למה לחכות. אוקיי. אתה רוצה לתת לנו איזה דגימה טופאיסטית קצרה? 3 שניות. עכשיו אנחנו עוברים לקטע מעשה. אז תביא אחרים ככה. זהו חברים, עכשיו אתם הולכים לראות את דורון נותן לנו טעימה קלה, שנייה אחת. אוקיי, מגניב.